חברים, זה במבה בוי פה, ובדיוק עכשיו תקנו את הלאגים שהיו לאחר האפדייט, אז אני והחברים ישר קפצנו לאקשן, ניסינו לנצח משחקים, זה מה שיצא בסוף, מקווה שדיינו. כולנו להיות מוכנים, כי אנחנו עומדים להילחם. תרחק מהסקארל שלי. יבגני, אני בא... אתה רק אותו. אחד. לא צריך את העזרה שלי, אתה לא... רגע, יש פה אותך. קיבלתי אותו. נסיים אותו. סבבה. עוד אחד! מת, סבבה, סיימנו את כולם. כולם את כולם? אוי... איזה מצחיקה אנימציה עכשיו שאתה שותה אקסל, אחי. אחד המצחיקים, אחי. סלור בט שט, אחי. אה, אין אגד. מישהו רוצה שם גד? הוא גם, הדפוק הזה מביא בזה שלוק וזורק את זה, אז כאילו, מה עשית? כן, אתה יכול לרדוף אחרי הפחית, כמו שעשיתי משחק. מה אתה יכול לעשות? הגלה, הפחית מתגלגלת. אתה יכול לעשות אותה, היא מתגלגלת, אחי, ואתה יכול להרים אותה עוד פעם. אתה יכול לעשות אותה ויש לך חצי אקסל. וואי, אני ראה לך בראש עם הבוס שאתה אומר לי עכשיו. כן, אני מתחיל להאמין לבושט הזה, ואז אתה פאקינג אומר לי את החוינה שאתה, אתה יכול לאסוף אותה גם, אתה יכול פאקינג לשחק את הכדורגל. התלהבתי. יש יריות שם, יש יריות במאנשן, יש יריות במאנשן, מישהו רוצה לנסוע לשם? מישהו הסיק סנייפר? לא. תוריד אותה אבא, שמאל. כן, אני יודע, יש פה אנשים. יש פה, אולי גם פה יש אנשים זהירות, כי הדלת פה פתוחה. יש מישהו למעלה. למעלה. אולי זה אני? אתה בין אף אחד פה. הנה, במנשן עצמו, בנורת ווסט. באן? כן. איפה? במנשן עצמו, כאילו בבית המקורי. אה, אוקיי. אולי יש אנשים בבתים אחרים, אז יהיה רות. יש מי מישהו כזה. ווסט, בוייד הקטן. נוקטאוט. איפה? איזה קומה? או, אני בא להרוג אותו. איזה קומה הוא היה? אה, יש שם עוד אחד, יש שם עוד אחד. אחרי עץ, אחרי עץ, אחי. איפה אתה רואה עוד אחד? אחרי עץ. מישהו רץ פה בלוק. כן, מישהו נכנס לתוך הבית הזה, שאתה ליד עודן. רגע, איך אתה רץ? גלב, יש מישהו בעץ, אתה יכול להסתכל עליו. או, יש לו חצפקה, יש לו רק חצפקה, שאתה, what the fuck, מה הוא עושה? יש לו רק חצפקה, או מי... או מי גאד, פגע בי. מת. או, תודה לאל, הולי שם, מה זה הלאג הזה? הוא מת ישר, אחי. אני יודע. יש עוד אנשים אבל. על הגאד, בבית של דן, במיני גאבי, בקטן הזה. זה מי שהרקת פה שתיים? כן, לא, אני רק אחד. בבית של דן יש מישהו אחד. אתה יכול להפסיק לגעת לי בדברים בבקשה? תודה. תפסיק אתה לגעת לי בדברים. תפסיק לגעת בי. אני לא שיגע לך. זיק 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 בבאלס. אני רואה אותו. יש לי, אני שם בנדג'ים אחי, אני קצת פגוע. הוא במאנשן עצמו, יבגני, תומר? לא, לא. תגיד, דן, הוא קפץ למטה, דן. הוא קפץ למטה, דן. מת, הרגתי אותו. לא, יש פה שתי גופות, יש פה שתי גופות. יש AK, אחי, יש AK ששוכב בגופה שהרקתי מקודם. קח את האוטו, בואו נתן, יש מישהו יחדים. למה אתה נוהג כאילו? תעלה כבר, יא זה, תעלה. מלא, בערך הראשון. אבל אין לך, יש לך מלווה לילה אחי, אתה לא יכול לנהוג עכשיו. יאללה חבר'ה, תענו. עוד שנייה, אני פונצ'ר את הגלגלים, אני לא יודע. מישהו רוצה M16? יש פה M16. תביא את הכדורים, תביא את הכדורים. לא, כדורים אני צריך כנקח סקארל. אני רוצה M16. שש, בואו, אפשר. לא, לא, לא. איפה הוא? כמו שנייה. יש פה אופנוע. עושה ממש מהר. הוא התהפך! דוקטר עוד אחד? איזה שתי פגרים! קיבלתי עליהם שתי קילים. נייס. איפה הם? שם, יושב ב... יש לו מימין, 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 אוו, שט! זהירות, זהירות.
יש שם עוד, יש שם עוד, ליד החומות של הזה. חומות בבל. בבל, כן אחי, זה... מה אתה עושה אפיק ברנר? הוא יכול לראות בך. הנה הוא, הנה הוא, מצד ימין, רואים אותו? הדשוט דרקתי, יאללה, בית ישר, בואו. בואנה, אבגני, אתה משוגע, אחי, מה קרה? עשו להם לוט, יאללה, בואו. טיסה על 70 אבל, גלב. אה? גלב, טיסה על 70 אבל. אה, לא. סמכה, סמכה. כך, אחי, אנחנו גוסט ריידרס. יאללה, בואו. מה? ראית את זה? ראית את זה? ורקין, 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 הרגתי אותו, נכנסתי בעוד אופנון! יש לו נשק? יש לו נשק? יש לו סנייפר? לא יודע. קח אותו אופנון, קח אותו אופנון! יש לו אופנון! השולה באופנון! עצרנו. בית קלאב, אחי, בית קלאב. הנה, הנה חברים שלי, חברים שלי. איפה נראו, איפה נראו? לא יודע. מדהים אותם, אחי, אנחנו לא מפחדים מהם! איזה דריף, איזה BMX אתם עושים. איזה מופקים, מה זה? אף מברים מבעדים. איזה סיפור. מה אתם עושים, מה? יאהו! יאללה, בוא נעשה טריקים, בוא נעשה טריקים אחרי, אחרי. אני רואה טריק באופק משהו טוב. אוי לא, אוי לא. מוכנים, מוכנים, מוכנים? יאללה, סלטה. אוקיי, אולי זה לא רואה. אל תעשו פה סלטה. הסלטה לא רואה אותו. ששמע את הראש ראשון לנצח. בואו לעשות בואו. אני אופנוען, לכל החיים. בכניסה לאנדרגאונד. איפה הצ'סט? אני. למישהו אין אקס ארבע? אומייגוד. יש להם סקופ וליאן. דניאל תחיה, מה אתה עושה דניאל? דרסתי מישהו, הרגתי אותו! לא ראיתי אותו, לא ראיתי אותו, סתם בטעות דרסתי אותו. מישהו רץ שם ב-295. מה הולך פה? עושה משחק את זה. מישהו רץ ב-195. אחי, דרסתי למישהו את החיים החוצה. איי, איי, איי. יש מישהו בבית האדום, עושה אופיס. באיזה נהל? זה בצד שלנו? שלך של הכביש או ש... הכי, הכי שמאלי, מעבר לכביש. פאק, יא רובי, אתה פאק. מאחור היה רובי כאן. מהגירה, כן. מי זרק את הסרוק? אני. רציתי לה שהם יהיו עיוורים, כאילו, שלא יצליחו. אומי גאד, אחי כמה פעמים צריך שהוא ימות. כן, על הגבעה מאחוריכם. פאק, פאק, חבר שלו ירד לי. שתי וסטים להחלפה. בתוך הבית. למי ששכיר לי, נאיץ. איזה בית? בבית פה לידי. איפה שאני יש מישהו? איפה שאני יש מישהו? מת. מס. אחי, הם אמורים להיות שתיים. לא, לא, מת. יש עוד אחד.
הרגתם את הפצועות? לא. אני הרגתי שתיים עכשיו. יש את הבית הזה פה. הרגתי את שתיהם, הרגתי את שתיהם. מלך. לא, מישהו חירה אותי מאחור, עזרו. אני לא אביא את הקיר. אני לוקח יוזי, אני לוקח את זה ותחילו לרוץ לך. בסדר? אני עושה רעש, תחילו לרוץ. סאפווס, סאפווס. בעץ, בעץ וסאו. יוריד אותי, מישהו מסיכים, מישהו מסיכים. אני בא לדרך, בוא. קורב אליך? בואו, אולי די, אולי. טוב, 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 טוב. יש עסקר, אבל אני צריך לשים פרסקים. דן, אתה מחפה? כן, אני שם לך הרבה מלץ. זה אנחנו נגיד האחד, זה אנחנו נגיד החבר שלו. אני פאקי, אני פאקי. זה שהראה לנו, חבר'ה, זה שהראה לנו, אנחנו נגדו. איפשהו במקדימה. שנייה, אני מחיר ונעור אותו. יאללה. איפשהו מקדימה, בסדר? זהו. מה, אתה עצר איתה? כן, בדקתי שהוא עבר זיקוסטיק. הוא משמאלי. הוא מולי, הוא מולי, הוא מולי. הוא מולי, סאו, הוא מולי. נקס. I'm a broken record.